In the wake of the kidnapping of the three yeshiva youths, high-ranking Israeli politicians and large numbers of Israeli citizens have made calls for revenge in their speech and on Facebook. Despite fears that a nationalist revenge attack would take place, the shocking brutality of the murder of East Jerusalem Palestinian Muhammad Abu Khdeir in the morning hours after the funeral of Eyal, Naftali, and Gilad threw Jerusalem into a state of upheaval. ירושלים בערה אתמול. שריפות קילו חלקות יער, חום בלתי נסבל, והפגנות לוהטות ברחובה הראשי של שואפת במזרח העיר, לא רחוק מגדר ההפרדה. מה שקורה ישראל להרגשה הזאת, מן אלהוד, מנהם, הדול אל עמרו הקר הביים, הם בחקו בצחן אל ערבי הרביים, אל בעמל הק מה ולד סגיר, ובאחדו בסיירה, ובהרבו פיו בחרקו, בבחו, אז הרהבי, מזבוט. מאז שעות הבוקר ועד עתה לא נרגעו המהומות בכפר שואפת, בעקבות מציאת גופתו של הנער בן ה-16 בן הכפר לפנות בוקר. עשרות מפגינים עדיין נותרו בשטח ומתעמתים עם כוחות המשטרה שנעזרים באמצעים לפיזור הפגנות. هذه رايح تصير انتفاضه اكبر من الاولى والثانيه وبصير اكثر من هيك لان انتوا الحكومه هيك بدها اسرائيل بدها هيك المستوطنين بدهم هيك وزهو אני לא יכול לדבר יותר. כולם חושבים שזה נקמה, כולם אומרים זה נקמה, בגלל הנערים שרצו, אחד מול אחד אתה מביא, אתה יודע את זה. במשטרה לא קיבלו החלטה, כי עדיין בחקירה, אבל אתה יודע. מצב קשה, זה לא קל על המשפחה, זה רצח, שרפו אותו, ואני מקווה שיהיה ברור הכל בשעות הקרובות. בכל מקרה זה נגמר בשלוש תחנות הרכבת הקלה שהושחתו, מספר פצועים מקרב המפגינים ושני צלמי עיתונות שפונו לטיפול רפואי כתוצאה מירי השוטרים. העם התחיל להתעורר ולהבין שאם הוא ישתוק, החושך ישלוט פה. באותה השעה, בכיכר החתולות שבירושלים המערבית, התקיימה הפגנה גדולה נגד הקריאות לנקמה המציפות את המרחב הציבורי עקב רצח הנערים. וסלידה מהמניע הלאומני של רצח הנער אבו חדר כפי שמסתמן. לפני שיהיה פה פיצוץ שאנחנו לא נצליח להשתלט עליו, של אלימות ושל כעס ושל שנאה, אנחנו רוצים קצת להרגיע את הרוחות ולהגיד שיש דרך אחרת להתמודד גם ברגע הקשה הזה. הזמנו חברי כנסת מכל הקשת הפוליטית, הגיעו מי שהגיעו. אנחנו היינו שמחים למשל לראות אם היה פה גם ח"כ ערבי וגם ח"כ ימני, לאט לאט. הם מתבצעים פשעי שנאה כנגד ערבים לא מאתמול בערב בירושלים, תקופה מאוד ארוכה, זה עובר לנו מעל הראש. הוא שהתבצע בבית עין, בסינג'יל, פה בכיכר החתולות, בכיכר ציון, אנשים נפצעו קשה, אנשים נהרגו. אנחנו צריכים להיות שותפים לצער שלהם, הם צריכים להיות שותפים לצער שלנו, ואז אולי יש סיכוי לחיים משותפים. בירושלים כל כמה זמן שקורה משהו אז העיר בוערת וכולם באים לפה, וגם אנשים שהעיר הזו אולי פחות חשובה להם כתושבים באים פשוט להכתיב אג'נדה, לכבוש. אני חושבת שדברים כאלה עלולים להבריח את המדינה שלנו חזרה, לא רק את ירושלים. מירושלים תבוא הבשורה, ואם זה לא יצליח פה זה לא יצליח באף מקום. אם הייתי פלסטינית שגרה בשואפת גם הייתי מארגנת הפגנה של תג מאיר שתכניס את האנשים הקיצוניים לאותה משבצת שמגדירה אותם כקיצוניים. לאחר כישלון הטיפול ברצח הנערים החטופים, במשטרה ובשבק עושים מאמצים מוגברים לאתר את הרוצחים של גלעד, נפתלי ואייל, כמו גם את רוצחיו של מוחמד. האינטרס הראשוני משני הצדדים הוא להוריד את גובה הלהבות של סבב הרציחות הנוכחי, וזה יהיה חייב להיות מגובה בהתחממות בתהליך המדיני.